שלום לכם, הלקסיקון הפוליטי. אנחנו מתחילים עוד תוכנית שבה נציג לכם את המושגים הפופולריים ביותר כאן בכנסת ובכלל בחיים הפוליטיים. ננסה להסביר מה המשמעות שלהם ומאיפה בכלל הם הגיעו אלינו. והיום, חסינות פרלמנטרית. מה זה בכלל? למה צריכים חברי הכנסת חסינות? מתי משתמשים בה ומתי מסירים אותה? תכף ננסה להסביר ולענות על השאלות האלה, אבל לפני הכל, הנה הפוליטיקאי הכי מפורסם שביקש להשתמש בחסינות שלו כדי למנוע את עמדתו לדין. רבים מכם חושבים, כי ככה אמרו לכם, שהחסינות לנבחרי ציבור ניתנת לתמיד, שהיא מאפשרת לא לעמוד לדין אף פעם. טוב, זה פשוט לא נכון. על פי החוק, החסינות היא תמיד זמנית. החוק נועד להבטיח שנבחרי העם יוכלו לשרת את העם לפי רצון העם. אמרתי רצון העם ולא רצון הפקידים. בכוונתי לפנות ליושב ראש הכנסת בהתאם לסעיף 4ג' לחוק כדי לממש את זכותי, חובתי ושליחותי להמשיך לשרת אתכם למען עתיד ישראל. טוב, אז ראש הממשלה בנימין נתניהו ביקש חסינות, אנחנו זוכרים בסוף איך זה נגמר. שלום לעורך הדין הידי נגב מהתנועה לאיכות השלטון, שלום הידי. שלום יובל. מה זו בעצם חסינות פרלמנטרית? בעצם חסינות פרלמנטרית נותנת לחברי הכנסת את אותה חסינות מהותית וחסינות דיונית. זאת אומרת, חסינות גם מעמדה לדין וגם חסינות להתבטא וחופש פוליטי רחב כמה שניתן. כמעט בלתי מוגבל בעצם אם יש להם חסינות. מוגבל למילוי תפקידם. זאת אומרת, החוק מאפשר להם את החסינות, כל עוד היא קשורה למילוי תפקידם של חברי הכנסת. למה בכלל הם צריכים את החסינות הזאת? אז בעצם החסינות הזאת היא שורשה עוד באנגליה של המאה ה-15 וצרפת של אחרי המהפכה, והמטרה של החסינות היא קודם כל מטרה חוקתית להפריד בין הרשויות, שלא תהיה התנכלות של השלטון לחברי הפרלמנט, למחוקקים, ועוד יותר מזה גם לאפשר באמת את אותו חופש ביטוי פוליטי רחב כמה שניתן. אז עידי, בוא ננסה ככה להיזכר בכמה דוגמאות מוכרות, קלאסיות שהיו לנו בחיים הפוליטיים של חסינות. כן, אז קודם כל, אז יש לנו כמובן את חבר הכנסת חיים כץ, שהיה דיון שהוגש נגדו בעצם כתב אישום על ידי היועץ המשפטי לממשלה ליושב ראש הכנסת, בגלל אותה חסינות מעמדה לדין, והיה לו 30 יום לבקש חסינות. הוא ביקש חסינות מוועדת הכנסת, על באמת, על השאלה, האם ניגוד העניינים שבו או שם... הזכירו, היה דיון בוועדה בעניין איזושהי הצעת חוק, היה שם ניגוד עניינים של חיים כץ, הוחלט להעמידו לדין. על מרמה והפרת אמונים. נכון, והוא טען שזה היה חלק מתפקידו הפרלמנטרי. כן, ולעומת זאת טען היועץ המשפטי לממשלה, שזה כבר היה חרג מתפקידו הפרלמנטרי, אל מעשה של שחיתות, של ממש פגיעה בתואר המידות, ולכן הוא החליט, הוא גם הגיע בעצמו לאותה ישיבה בוועדת הכנסת, ושם היה דיון נרחב, האם זה היה באמת חלק מאותו מילוי תפקידו. וזאת הייתה השאלה. חברי הכנסת באותה הכנסת ה-23 החליטו לתת לו את החסינות בניגוד לעמדת היועמ"ש, אבל אותה חסינות הייתה רק לגבי אותה כנסת. ולכן בכנסת ה-24, הכנסת הנוכחית, הייתה עוד פעם שאלה אם הוא יגיש שוב את החסינות. לבסוף הוא הגיע להסדר טיעון עם היועץ המשפטי לממשלה, אבל יש לנו גם את מיכאל גורולובסקי. אותו, זה ממש היסטוריה. כן, אבל אותו חבר כנסת מהליכוד. חבר כנסת מהליכוד, נכון, שהוא אשם בהצבעות הכפולות עם חזן בזמנו, גם על זיוף, מרמה והפרת אמונים, והייתה שאלה, שאלה מהותית, האם זה גם חלק מאותה... אז זהו, אז אנחנו רואים באמת גם חלק מהתמונות כאן על המסך, את בעיקר חברי הכנסת שהם בהפגנות, או שבעימותים עם שוטרים, כשעוצרים חבר כנסת, זה בעצם פגיעה בחסינותו של אותו חבר כנסת? נכון, לחבר כנסת יש ממש, וזה נקבע בחוק חסינות חברי הכנסת וזכויותיהם, יש לו ממש חסינות מפני מעצר, מפני עיכוב, או מפני כל דבר אחר כזה. תגיד, עד כמה פרלמנטרים אחרים בעולם נותנים חסינות לחבריהם? אז בישראל יחסית יש מודל משולב שמעניק גם חסינות מהותית על התבטאויות, עניינים אזרחיים שאי אפשר לתבוע אותם, כאלה שקשורים למילוי התפקיד, וגם לעניינים פליליים, כמו שאמרנו. ויש מדינות בעולם, לצורך העניין בריטניה, ששם יש רק חסינות
מהותית ולא דיונית, לצורך העניין גם בארצות הברית. בצרפת יש גם את אותך, בדומה לישראל, גם חסינות מהותית, גם דיונית. אוקיי. וזה מאוד מתחלק כמה ואיך ובצורה מידתית, כדי גם לאפשר את החופש הביטוי הפוליטי, אבל גם מצד שני, לא לאפשר לחברי הכנסת, חברי פרלמנט, לאפר חוק בצורה פוגנית. עורך הדין הידי נגב, התנועה לאיכות השלטון, תודה רבה. תודה, איוון. אנחנו ממשיכים עם חבר הכנסת אמיר אוחנה מהליכוד, שחשף מעל הדוכן במליאה פרטים מחקירת ניר חפץ, שהיו תחת צו איסור פרסום. הנה. פי פרסומים שונים, ואני מתייחס כרגע רק למה שפורסם כבר, כאילו שבעידן הפייסבוק והטוויטר יש עוד משמעות לצווי איסור פרסום, עצרו גם את ניר חפץ, בתא המעצר של חפץ, ואז מביאים שאין שום קשר לחקירותיו של ראש הממשלה, ושואלים סדרה של שאלות חודרניות, פולשניות, על לאחר ש את כל המידע הם מפגישים ביניהם במקרה במסדרון ואומרים לו, ניר, אנחנו יודעים הכל, אנחנו נפיל על המשפחה שלך פצצה. טוב, הצפצופים האלה הם חלק מצו איסור פרסום, שלא יכולנו כמובן לאפר אותם, מה שכן, יכולים לעשות חברי הכנסת. בעקבות הדברים האלה הגיש חפץ תביעת דיבה נגד אמיר אוחנה, שנדחתה על הסף בבית המשפט. עכשיו אנחנו רוצים לומר שלום לאיתן קבל, לשעבר שר וחק מטעם מפלגת העבודה. שלום, איתן. שלום וברכה. האם לדעתך נכון לתת לחברי כנסת חסינות פרלמנטרית? בלי חסינות פרלמנטרית, חברי הכנסת, לא בארץ ולא בשום מקום בעולם, יכולים לפעול. כל עוד זה בא מהמקום שמשרת את האינטרסים הציבוריים, לא פוליטיים, אינטרסים ציבוריים. כשחבר הכנסת קיבל את החסינות, הוא מקבל אותה לשם ביצוע עבודתו על הצד הטוב יותר. ברגע שהעניין הזה או אותה פעולה איננה באה לקדם אינטרסים ציבוריים, אלא פרטיים או פוליטיים, זה לא מן העניין. האם אתה, חבר הכנסת לשעבר ושר לשעבר איתן קבל, השתמשת בחסינות פרלמנטרית? בוודאי, תשמע, בכל הפעילות שלי במשך השנים, היו דברים שנגעו לענייני ביטחון, למשל, שהייתה לי חשיפה, שאני אפילו כשחשפתי אותה, לא הבנתי את גודל החשיפה, השתמשתי כדי לטפל בזה בחסינות הפרלמנטרית שלי, וזה היה דבר לגיטימי. בסוף לא פרסמתי, לא, זאת אומרת, יכולתי לפרסם את זה בגלל החסינות הפרלמנטרית שלי, לא פרסמתי את זה מסיבות ביטחוניות בסוף. אבל חד משמעית, זה כלי שחייב שיהיה אותו לחבר פרלמנט באשר הוא, בוודאי במדינות דמוקרטיות. אבל זהו, אתה יודע, חבר הכנסת לשעבר איתן קבל, יש הרי תמיד את איפה עובר הקו בין החסינות הלגיטימית שחבר הכנסת יכול להשתמש בה, לבין, אתה יודע, לבין חסינות לצרכים אחרים, כמו שאתה אומר, שאינם ציבוריים או פרלמנטריים. תשמע, אתה צודק, אבל זה נכון לגבי כל דבר ועניין בו אנחנו עוסקים בחיינו. זה כמעט כמו להבדיל אלף אלפי הבדלות, כמו 9.99 כשאתה היית בא לשלם בסופר, או 9.90, אוקיי? כן. במובן הזה שאתה אומר לעצמך אף פעם איפה הגבול, אבל נבנו גם מנגנונים שיודעים להתמודד עם מצבים שיש מי שחושב שיש כאן חריגה. בוודאי בית המשפט, בכנסת יש את ועדות האתיקה, את ועדות הכנסת, שיודעות לתת מענה וכבר נתנו מענה גם בעבר. אגב, ממש לסיום, אתה זוכר מקרים שבהם חברי כנסת השתמשו בחסינות פרלמנטרית שלא כדין? אני חושב שזה קרה בעבר. אתה יודע מה, אני אומר לך אפילו דברים של סוג, אחד הדברים שדרך אגב עד היום הכנסת והממשלה והמערכת המשפטית לא התמודדה עם זה באמת, זה עניין של הדלפות. אוקיי, הדלפות מתוך, אני רוצה להזכיר, אפילו אני ניגשתי לבגץ, על אתה זוכר את המצגת שהוצגה בערוץ 13, נדמה לי, בערוץ 12, סליחה, על ידי הכתב המדיני דאז, שהיום הוא ב-13. נכון, אודי סגל. אודי סגל, בדיוק, והלכתי עם זה, המצגת המפורסמת,
ראש הממשלה אז בזמנו לטעמי עשה את זה, את ההדלפה הזו בצורה לא, שיש בה מין העבירה, אז חשבתי לכאורה על כל החוקים. בית המשפט העליון קיבל את ההחלטות שלו, אני תמיד מכבד את ההחלטות, אבל כן, אין ספק שבמשך השנים נעשו פעולות כאלה, ולצערי גם אין תעשנה. אני מקווה okay. רק למען האינטרס הציבורי. חבר הכנסת לשעבר איתן כבל, תודה רבה. תודה, תודה. עכשיו לאירוע שעורר סערה במערכת הפוליטית וגרר תגובות זוהמות משמאל ומימין. חבר הכנסת יוראי להב הרצנו נעצר על ידי שוטרים במהלך המחאה בבלפור. בואו נראה. אני מבקש, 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 טוב, צריך לומר, בנוגע לאימותים בין חברי כנסת למשטרה, אין באמת הבדל בין פוליטיקאים מימין ופוליטיקאים משמאל. עכשיו אנחנו רוצים לפנות לדוקטור רוביק רוזנטל, סופר וחוקר השפה, אתר הזירה הלשונית. שלום רוביק. שלום, שלום. אז קודם כל, חסינות פרלמנטרית, מה מקור השם הזה? אני אלך טיפה אחורה, ואז אני אגיד לאן זה התגלגל, אבל יש לו בהחלט מקור ברור, המקור קשור ב... חוסן, בכוח, והוא די מבלבל. זאת אומרת, יש לנו בתנך, הכל הולך לתנך בסוף, אבל בתנך יש לנו ספר עמוס על האמורי, כגובה ארזים גובהו וחסון הוא כעלונים. כלומר, הוא חסון, הוא חזק, וחסנה באלת בסוף זה כוח בספר דניאל, אבל הביטוי הידוע לא לעולם חוסן, הוא... מבלבל מפני שחוסן כאן פירושו אוצר, מכאן המילה מחסן, ולאחסן, זה בא משם. אבל בגלל שאומרים לא לעולם חוסן, זה כל כך מתחבר לחסון, זה הפך להיות כוח. עכשיו, עם הזמן אנחנו מדברים על חוסן הרבה, חוסן מנטלי, חוסן האומה, זה מילה שהציפה את כולנו שנתיים שלמות. החיסון, גם זה בא משם. מה זה חיסון? זה לחזק מישהו, הכל קשור לכוח. וזה מוליך למילה חסינות, שגם היא חדשה, אבל גם היא לא לגמרי חדשה, כי אנחנו מוצאים בספר תהילים את המילה חסין. מי זה חסין? זה מי שהוא חזק והוא נאמר על אלוהים. אלוהים הוא חסין, הוא החזק ביותר. בעברית החדשה, כאמור, חסין, בן אדם שאי אפשר, לא פוגעים בו, וכאן יש גם חסין אש, שאי אפשר לשרוף את אותו וכדומה, וכמובן חברי הכנסת, וזה מגיע לחסינות הפרלמנטרי. עכשיו, איך הגיע המושג חסינות פרלמנטרי? הוא קשור מאוד לחיסון שהזכרתי אותו קודם. כן. מפני שהוא בא מאנגלית. באנגלית אומרים פרלמנט אימיוניטי, כן? חסינות קונסולרית, חסינות פרלמנטרית, חסינות דיפלומטית, okay. תמיד זה במילה אימיוניטי, מהמילה to immune, לחסן מישהו, שהיא באה מהמקום הרפואי, להפוך למישהו בריא, לעמוד בפני מחלות, ואנחנו לקחנו, כמו שעושים הרבה פעמים מאנגלית, בעיקר בשפה הפוליטית, אנחנו לוקחים מילה שיש לה משמעות מסוימת, ומתרגמים אותה, מעבירים אותה למשמעות הנוספת. אז אצלנו חסינות זה גם אימיוניטי במובן הבריאותי, כן. וזה התגלגל לאימיוניטי במובן הפוליטי, ומכאן החסינות הפרלמנטרית, והיא מתחילה להופיע בעיתונות, חסינות במשמעות הזאת, כבר משנות ה-30 של המאה הקודמת בעיתונים. זה מאוד מאוד ותיק. חוזה, יש חוזה עם בריטניה, ולא מוכנים לאשר אותו, כל עוד לא אושרה חסינות חברי המועצה מפני משפט, חסינות קונסולית ב-1935, כל מיני חסינויות, זה כבר ותיק מאוד בשפה. זאת אומרת, אוריק, שגם גם בחיים הפוליטיים והדיפלומטיים שלנו, הביטוי השגור כן. הזה, יש לו חתיכת היסטוריה. יש היסטוריה. אני לא מכיר איזושהי מילה או ביטוי בעברית שאין לו היסטוריה. זה אחד הדברים הנפלאים שגורמים לי לא להפסיק לעסוק בעברית, כי תמיד מזמרנת לי הפתעות. אוקיי. וכאן אנחנו רואים איך שזה חסין...
מי שאי אפשר לפגוע בו, הולך עד אלוהים, ומכאן הולך לחבר הכנסת שעצרו אותו באיזשהו הפגנה, או שלא נתנו לו לעלות להר הבית, או כל הדברים האלה שקורים. כן, דוקטור רוביק רוזנטל, תודה רבה לך. תודה לכם. זהו זה, אנחנו סיימנו. תודה שצפיתם בנו, אתם מוזמנים לצפות בנו ובתוכניות אחרות בכל זמן שתרצו בערוצים הדיגיטליים שלנו. פשוט חפשו הלקסיקון הפוליטי בערוץ כנסת, פייסבוק, טוויטר, אינסטגרם וטלגרם. תודה רבה שצפיתם בנו, להתראות.